מי מכם שתמיד בוחר בפתרונות הכי מגניבים, קאטינג אג', אז יש מוצר שכדאי שהוא יקבל את ההרצאה הבאה, אני לא בטוחה שזה יעניין אותו. מי מכם שחושב שכל דבר הוא מסמר ובוחר באלגוריתמים דיפ לרנינג, פוסט לרנינג, עם טריליוני פרמטרים, גם כדאי שידלג. מי שעיוור לחלוטין לקסטומר ניץ, זה גם קצת פחות יעניין אותו הפעם. ואני מקווה שכולכם ככה מצליחים לראות את התמונה הגדולה בגלל שאתם עובדים עליהם, כי אחרת לא תתחברו להרצאה שלי. ואם ביזנס KPIs ככה גורמים לכם להירדם, אז אתם לא בדיוק במקום הנכון. ואם אתם לא חברים של אנשי הפרודקט, אז אתם ממש ממש הולכים לסבול הרצאה. אבל אם שרדתם עד לפה, אני אחרי העיר בקשה הזה, אז תעלו לסיפון. ויאללה, בואו נתחיל. אז מי שלא מכיר אותי, אני דנה אברבוך, Head of Data Science ב-PCP, סטארט-אפ בתחום תיירות המרינה. חוץ מזה, אני מייעצת למגוון סטארט-אפים, ביניהם סייפאפ ואמבי, סייפאפ זה רשת ביטחון נשית, אמבי זה עולם הפריון עבור ניטור בוריות. והתחביב הכי גדול שלי זה לפתור בעיות קשות בפתרונות הכי פשוטים שאני יכולה לחשוב עליהם. אז המסע שלנו היום מתחיל בתמונה הזאת. מי שלא מכיר, לא ראה, זה משרד נסיעות. יש מישהו שלא ביקר הרבה כזה פעם בחיים? תרים עדיין? מישהו? אוקיי? כל הצעירים, אני מאתרת אותם פשוט, אחר כך. אוקיי, כל הצעירים. סבבה, אז אני כן ביקרתי כזה, ואני אפילו זוכרת לאיזשהו זה היה, זה היה נפאל, הייתי צריכה להוציא אחרי ויזה. זה היה מזמן. אבל אני חושבת שכולנו שמחים בעצם שאנחנו יכולים להזמין את כל הטיולים שלנו דרך האונליין, כרטיסים במטוס, מלונות, כל הטיול כולו אפשר להזמין באינטרנט היום. אז זה נורא נחמד. בתעשיית מרינות, בתעשייה שבה אני עובדת כרגע, זה ככה תמונה שנראתה לפני 20 שנה. ורואים את איש המרינה, מנסה להבין לאיזה מקום הוא יכול לדחוף איזה סירה. הבעיה שלא הרבה השתנה, וככה זה נראה היום. אני מתכוונת אבל עד שאנחנו בפיקפיר נכנסנו לעולם הזה. ומה שאנחנו מנסים לעשות בפיקפיר זה לבנות מערכת MDS, Marine Distribution System, שיודעת לספק למרינה ולשייטים את כל מה שהם זקוקים. זאת אומרת, אתם יכולים לתקשר אחד עם השני בצ'אט דרך המערכת, לבצע הזמנות, לאשר את ההזמנות. המרינות יכולות לתת הצעת פרייסינג שהיא ספציפית לשייט שמגיע לפי העונה. אפילו אנחנו יכולים לבצע סליקה מתחת דרך המערכת שלנו. אבל ספציפית היום באתי לדבר איתכם על הבעיה הראשונה שבה התעסקתי כשהגעתי לפיקפיר. הבעיה היא בעיית מאצ'ינג. כשמגיעה הזמנה חדשה, המרינה צריכה לדעת לאן היא הולכת להכניס את הסירה שמגיעה, לאיזה מקום הגינה. אז אני פה מתיימרת להגיד לכם שהפתרון שאני המצאתי עבור פיקפיר ייתן פתרון טוב יותר ממה שאנשים בשטח ידעו לעשות את זה, אנשים במרינה. והסיבה היא שהתעשייה נתקעה הרבה מאחור. אז ככה התחלתי לחשוב על הבעיה ולמה, מה היא מזכירה לי, והבנתי שהיא מזכירה לי משחק, אומנם לא של פלייטיקה, משחק טטריס שכולנו מכירים, ושיחקנו בו פעם, אני מניחה שלא הצעירים שבינינו, אבל מה שמגניב בטטריס ודומה לעולם של המרינות, זה שכמו בטטריס, שאין לי מושג איזה צורה אני הולכת לקבל הלאה, אותו דבר המרינה, היא לא יודעת איזה הזמנה הולכת להיכנס בפעם הבאה והיא תצטרך לשרת אותה. שימו רגע את הטטריס בצד. אני רוצה לשתף אתכם בדרישות המוצר, בפרודקט ריקוויירמנטס שהייתי צריכה לעמוד בהם לקחת אותם בחשבון. יש שתי דרישות כאלה. דרישה אחת זה FIFO. בעצם first comes first served. אנחנו אומנם בתעשייה מאוד מיושבת, אבל אנחנו חברה מכובדת, לא מאפיה,
אנחנו רוצים לשרת את הלקוח שלנו לפי הסדר, לתת לו שירות טוב. וזה אומר שאם הבטחנו לסירה מסוימת, להזמנה מסוימת, שיהיה לה מקור עגינה במרינה, אנחנו מתחייבים לזה. אם הגיע לשם, אין דבר כזה בעולם שלא יהיה לה מקום לעגון. זו דרישה אחת. דרישה שנייה, זה בגלל שאנחנו מדברים על עולם שהוא סופר בעייתי מבחינת חוסר ודאות. למה? כי בניגוד לתעשיות תיירות אחרות, המזג האוויר פה מאוד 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 משפיע. זאת אומרת, מספיק איזושהי רמת גלים טיפה יותר גבוהה מהרגיל. כל הזמנות השתבשו, כל הזמנות נדחו ביומיים, וזה משבש הכל. אז ההנחה שהייתי צריכה לעמוד בה זה שאומנם אני מבטיחה מקום, האלגוריתם מבטיח מקום עגינה להזמנה, אבל אנחנו לא הולכים להגיד לו איפה המקום עגינה הזה עד הבוקר של ההזמנה עצמה. זה משאיר גמישות גם ללקוחות שלנו, שהם השייטים, וגם ללקוחות שלנו שהם המובילות. בשביל לעמוד בשתי הדרישות האלה, שאני סופרת לכם עליהן, הייתי צריכה לקחת כמה הנחות פשוטות אלגוריתמיות. ההנחה הראשונה שלקחתי הייתה שמספר מקומות העגינה במרינה הוא מספר קבוע. למה הוא מספר קבוע? כי יהיה נורא נורא קשה להוסיף רציף חדש במרינה, זה דורש הרבה רגולציות, הרבה בירוקרטיה. אז אנחנו מניחים שמספר המקומות העגינה במרינה מסוימת הוא קבוע. הנחה שנייה, אנחנו פה במיטאפ של פרסונליזציה, אז ההנחה השנייה שלי הייתה זה שהפונקציית מטרה, cost function של האלגוריתם שלי, צריכה להיות סופר גמישה. מה שאת אומרת, היא צריכה להתאים את עצמה לסגנון רחב מאוד של מרינות. למשל, תהיה מרינה שתרצה בדרך כלל מרינות פרטיות, למשל, ירצו להקטם את הרווחיות שלהן. הגיוני, טריוויאלי, זה הדבר הראשון שהייתי זורקת, אם הייתי צריכה לחשוב על זה. אבל יש עוד מרינות. סוג אחר של מרינה יכולה, למשל, מרינות ציבוריות, בעלות ציבורית, של עיר מסוימת, תרצה להקטם את כמות התיירים שמגיעים, בעצם את התפוסה. למה? כי תיירים חדשים, מתחלפים, מכניסים כסף לאותה עיר ששוכנת קרוב למים. עוד אופציה, סתם תחשבו על זה, יכול להיות, למשל, מרינה שמשרתת רק סופר יחס. אז היא רוצה שיהיה לה שם של מרינה יוקרתית. ואז היא תרצה להקטם בכלל פונקציה מטרה אחרת, או לקייל אותה אחרת ממרינות אחרות. וההנחה האחרונה הייתה, זה שלמרות כל התיאוריות המדהימות ששמענו מקודם, על reinforcement learning, ולמרות שאני ממש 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 רציתי לממש את האלגוריתם הכי מגניב שאני יכולה לחשוב עליו, היה לי, כשהתחלתי לעבוד על הבעיה הזאת, ממש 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 מעט דאטה. אז הבנתי שאני לא יכולה לעשות את זה, ושאני אצטרך לחפש פתרון פשוט, שעם הזמן אולי יתקייל, אולי יתבסף עוד דאטה, ואז אני אוכל להפוך את כל הפתרון הזה למשין לאמנות. חזרה לטטריס. אז ככה ישבתי וחשבתי עם עצמי, איך אני הולכת לפתור את הבעיה הזאת, עם הדומיין נולד שהתחלתי לאסוף. ואז חשבתי, אוקיי, במשחק טטריס, מה היה קורה? אם נגיד תוך כדי שאנחנו משחקים, הייתי יכולה לקחת את הצורה הבאה שהגיעה למשחק ולהחליף אותה עם צורה שכבר מופיעה על המסך, כבר אני רואה אותה. נגיד באה לאר העליון של משחק הטטריס. וזה בדיוק הרעיון שנימשתי באלגוריתם שלנו, באלגוריתם המאצ'ינג שלנו. אז ככה, לפני שנצלול לפרטים, אני רק רוצה לציין שתדעו שמאחורי הקלעים יש משוואה מתמטית מאוד מורכבת שבניתי, לא פשוטה כמו זאת, שלוקחת הרבה מאוד פרמטרים ומשתנים, אבל אני לא אוכל לפרט לכם יותר מדי על היום כי לפני אני פאטל, אבל מה שאני כן אוכל לשתף אתכם בו זה הסיפור המעניין, זה בעצם המסגרת, זה איך האלגוריתם עובד בלי המתמטיקה שלו. אז איך האלגוריתם עובד? בשביל ככה להקל עליכם, אתם לא חייבים אפילו לקרוא את זה, בשביל להקל עליכם סימנתי בצבעים את התרשים. אז תזכרו רק שהצבע התכלת מייצג את רשימת ההמתנה שלי. זאת אומרת, הסירות או הזמנות שעוד לא מצאתי להם, האלגוריתם עוד לא מצא להם שידור. הצבע החדלי
מסמל את הרשימה שמייצגת את המאצ'ינג. הזמנות שכבר יש להם מקום מגינה, לא משנה אם הוא פיזי או עוד השתנה, אבל יש להם כבר איזשהו מאצ'ינג. והרשימה האחרונה, הסגולה, זו הרשימה שמייצגת את מקומות ההגינה הפנימית שיש לי כרגע במרינה. אז נלך שלב שלב, בואו נתחיל מצד שמאל למטה. זה הצד שמייצג את ה-common practice בתעשייה. זאת אומרת, מרינות שהן לא חלק מהפלטפורמה שלנו. איך זה נראה? מגיעה הזמנה של סגירה דרך הטלפון או דרך המייל, כאמור, אין איזה מערכת מבוקמת בדרך כלל. ואז אם נגיד יש איזשהו בר פנוי והמרינה סבבה, היא מקבלת את ההזמנה הזאת, אז ייווצר שידוך. ויש רשימת מאצ'ינג, רשימה של מקומות, של הזמנות מול מקומות הגינה. בדרך כלל מה שיקרה, אם אין מקום הגינה, אז המרינה תדחה את ההזמנה, ולא יהיה אפילו waiting list להיכנס אליו. אין רשימת המתנה אצל רוב המרינות. החלק התחתון זה אחד השיפורים העיקריים שפיקפיר הוסיפו לתעשייה הזאת באמצעות המערכת שבנים. אז מה קורה בחלק התחתון? בחלק התחתון קורה הדבר הבא, מגיעה איזושהי הזמנה, ואז האלגוריתם מתחפש עבורה התאמות, יכולות להיות כמה, תזכרו, מספר קבוע. אם אין התאמה, אז מה שקורה, ההזמנה הולכת ל-waiting list, אתם רואים את זה למטה בתחילת. אם יש הזמנה, לא סיימנו כאן, אם יש התאמה, לא סיימנו כאן, מה שהאלגוריתם עושה בשלב הבא, הוא מנסה לעשות הצרכה, swapping בין שתי סירות ושני מקומות הגינה. זאת אומרת, הוא ייקח, יבחר את הסוואפ שיאפתם בצורה הכי טובה את פונקציית המטרה הספציפית של המרינה הספציפית המדוברת. אם פונקציית המטרה באמת מאופתמת, אם הציון גבוה יותר ממה שהיה לי מקודם, אז הסוואפ יתרחש. ושתי ההתאמות החדשות ייכנסו לרשימת ההתאמות, לרשימת השידוכים. החלק האחרון, ובעצם זה שהתברר כהכי משמעותי והכי תורם לאיפטום ויוצר הכי הרבה שידוכים בפרק זמן הכי נמוך, היה החלק העליון. מה ייחודי בחלק העליון? זה שזה קורה נגיד שמתפנה לי מקום הגינה. מתי זה יכול לקרות? למשל, אם מישהו הזמין מקום הגינה ועכשיו הוא החליט לבטא את ההזמנה שלו, או בדוגמה אחת, נגיד היה שינוי מזג אוויר, פתאום נורא שמשי, ואנשים רוצים להפליג ליד הבא שלהם קודם, אז סירה מסוימת פינתה את מקום ההגינה שלה לפני הזמן המתוכנן. עכשיו יש לי מקום הגינה פנוי. אז מה האלגוריתם יעשה במקרה הזה? הוא ינסה למצוא למקום פנוי איזשהו שידוך חדש מרשימת ההמתנה, עבור רזרוויישן שמחכה לשידוך. עכשיו, אם ימצא שידוך כזה, אנחנו חוזרים לשקופית הקודמת של הקסקדה של ההחלפה בין שני שידוכים. אם אנחנו לא מוצאים, אם האלגוריתם לא מוצא שידוך כזה, זה לא אנחנו יושבים עושים את זה, זה אלגוריתם. אני כל הזמן אומרת אנחנו, אבל לא, זה אלגוריתם. ואם הוא לא מוצא שידוך כזה, מה שאנחנו עדיין יש לנו זה מקום מדינה פנוי, נכון? במקום מדינה שעדיין שהתפנה ועדיין אין לו שידוך. אז מה יקרה עכשיו? האלגוריתם ינסה להחליף בינו לבין מקום הגינה אחר שכבר תפוס על ידי סירה אחרת. מי שעקב, אני מקווה, אם יש שאלות, זה הזמן, אם איזה משהו בדרשימים לא ברור. כל כך קל להזיז סירות ממקום למקום? לא מזיזים סירות. נקודה ממש ממש חשובה, כנראה שלא הייתי ברורה, אנחנו לא מזיזים סירות שעוגנות במרינה בגלל שזה נורא קשה. אנחנו רוצים להימנע מזה. מתי זה קורה, כל הפעולות האלה? לפני שמימוש ההזמנה, זאת אומרת, לפני שסירה מגיעה פיזית במרינה. זו הסיבה שבהנחות שלקחתי בפרודקט פריקוויימנטס, ציינתי שאנחנו לא נותנים לבן אדם שמזמין את מקום ההגינה המדויק שלו. כל ההחלפות יכולות להתרחש רק לפני שמישהו מגיע פיזית לממש את ההזמנה שלו במרינה. אז בעיקר זה רק מקומות תנועים לעכשיו.
פנויים לעכשיו, גם אם הם משודחים לעכשיו, אפשר להחליף. אבל סוואפ שדיברת עליו מקודם זה בעצם על מקומות פנויים. על מקומות שהם תפוסים תיאורטית, פנויים פיזית. בדיוק, אבל הבן אדם ששיניתי לו לא יודע כרגע ששיניתי לו. מקומות שהוקצו אבל לא מומשו. בדיוק. נקודה מאוד מאוד חשובה. עוד שאלות של הבהרה? אז מהרבה סימולציות, באמת עשינו הרבה מאוד סימולציות על דאטה, על הדאטה שכן היה לי, ולאורך עונות השייט אני כבר שנתיים בחברה, אני הספקתי לעבור כבר בעונת שייט שלישית, אז כל פעם כן התווסף לי דאטה, ואני יכולה לבדוק את התיאוריות שלי, את האלגוריתם, על דאטה אמיתי וגדול יותר, ואני רואה שזה מאוד מאוד עקבי. אני משפרת פונקציית המטרה, זה תלוי בפונקציה עצמה, אבל האלגוריתם משפר בערך ב-20% מאשר ב-common practice, שזה המון מבחינת כסף לכל מרינה, מבחינת דברים אחרים שאני רוצים להפתף. אנחנו עושים עוד כל מיני, ממשיכים לעשות עוד כל מיני ניסויים, לראות על עוד כל מיני מטרות של איפטום, איך זה עובד. אבל כרגע נראה שזה עובד מדהים. נכון, אין להם. אז אני הסתמכתי על דאטה-סט שכבר כן קיבלתי מהמערכת, נגיד, הייתה עונת שייט ראשונה כשאנחנו כבר בשוק, יש לנו כמה לקוחות, אספנו את הדאטה. אימנתי את האלגוריתמים שלי, לא אימנתי כי זה לא משין להניד, אבל בניתי אותם, מסמך הדאטה הזה, כמה עשרות דוגמאות לצורך העניין בעונה הראשונה. עונה אחרי זה כבר יכולתי לבדוק את זה על הרבה יותר דאטה. נכון, אתה ממש צודק, בגלל שזה לא ממוחשב, הם לא יכלו לתת לי בשנה הראשונה את הדוגמאות שלהם, הם רק היו צריכים להאמין לי שאני הולכת לשפר להם את הפרדיקציות, אבל הוכחתי להם את זה על דעת העבר, אפילו קצת דעת העבר, והמשכנו להוכיח כל, בכל עונה שאנחנו משפרים את הביצועים שלהם. אבל דעת המעבר הזה יכול להשפיע על העתיד, כי יכול להיות קורונה, יכול להיות ים סוער, יכול להיות סופה, כאילו זה לא מחייב שמיום שעבר היה ככה, זה ככה היו כזה, אני לא יודעת כמה זה קשור, אני גם לא מבין מה כל הבעיה באלגוריתם, זה פשוט כמו שיש מקום או שאין מקום. כי אתה רוצה... נכון, אבל בסופו של דבר, כמו בדומיינים אחרים, נגיד כך את אובר למשל, כך את באבל למשל, המטרה היא זה שיש מקום ברכב שיתופי, סבבה, יש או אין, אבל המטרה היא כשמסתכלת על צי שלם, זה לעשות את האופטימיזציה המקסימלית שאני יכולה לפי הצורך של המרינה עצמה. זה קצת יותר ברור, זה לא יש או אין מקום, כי יש בסוף הרבה מקומות והרבה הזמנות. אני מנסה לעשות אלגוריתם שיאפטם בסך הכל, אולי לא למקסימום המיטבי, אבל בצורה גרידית, את מקומות ההגיעה. אני מקווה שככה, אם הצלחתם לעקוב אחרי התרשים, הצלחתי לשכנע אתכם שמדובר באלגוריתם פשוט, שום דבר לא מתוחכם מדי פה, אבל זה מה שמגנים, שבדרך כלל, אני רוצה לתאם בעמים הזה, tell me the truth, I'm ready to hear it. Most of the time, you won't need deep learning. You won't even need machine learning. אז זה המסר שלי, שלפעמים כשעובדים עם פרודקט ורקוויימנט של מוצר אמיתי, לא תמיד צריך להתחיל בדבר הכי הכי מתוחכם ומגניב שאפשר לחשוב עליו, אפשר לפתור לאורך שנים, זה היה שנראתה מאוד קשה עם פתרון מאוד מאוד פשוט, כמו שאני עשיתי. מוזמנים לשאול. Gracias, Frank, por venir.